לכולם, שומעים? אנחנו נתחיל יום שישי קצר. אנחנו ממש מקווים לסיים באחת. לי קוראים עמיחי, נמצא איתנו כאן שמשון. שמשון, תרים את היד, אוקיי? אנחנו נדריך בקו, ביחד. היום חשבתי לקרוא את זה בין אדם למקום. אני אתעסק יותר עם האדם, שמשון אתעסק יותר עם המקום. כאן אנחנו נעשה פתיחה קצת על השטורי הפרחי ועל בית שאן באופן כללי, דרך המקום שאנחנו יושבים בו. אז אני אתן 10 דקות על מי זה השטורי ומה עניינו בעולם, ואז שמשון נדבר על המקום שאנחנו נמצאים בו. לאחר מכן אנחנו נמשיך. מכיוון שאנחנו הרבה אנשים וחוזרים לכאן, אנחנו ממליצים לצמצם מכוניות, זאת אומרת התנועה תהיה רחובה בטור בשיירה, וככל שיהיה פחות מכוניות זה פחות מקום חנייה, יותר קל להתנייד, בסדר, אז כבר תחשבו איך אפשר לעשות את זה. חוזרים לכאן בעזרת השם באחת, בסדר? אוקיי, אז ככה, אני חייב להגיד שאני מאוד מתרגש, מכיוון שהנושא של הדוקטורט שלי הוא השטורי הפרחי, ורוב הפעמים שאני אומר את הנושא של הדוקטורט, רוב האנשים בכלל לא יודעים על מה אני מדבר. אחרי זה יש אנשים שאומרים, אתה מתעסק עם השטורי, טורי, מאוד מעניין, מאוד מעניין, כן, היא הייתה אלה כזאת טובה. אמרתי, לא, זה בכלל לא קשור. ופתאום למצוא 140 איש והיינו צריכים לסגור את ההרשמה מפאת חוסר אפשרות זה, שמגיעים לכאן, זה התחלה מעולה. אז מי זה השטורי הפרחי? הרבה מאוד חוקרים לא כל כך הצליחו למקם אותו במרחב הגיאוגרפי. בוא נתחיל עם השם הפרטי שלו. מי שיש את הדפים ששלחנו במייל, אז מעולה. מי שלא יכול לפתוח את המייל לפלאפון וגם משתמש, ומי שלא זה ולא זה, לא נורא, שיקשיב. אוקיי, אז ככה השטורי מציג את עצמו בפתיחת ספרו. אוקיי, כפתור ופרח. הרבה מכירים את המהדורה של לונץ, שהיא המהדורה מ-1897. אני מעדיף להשתמש במהדורה הזאת, זה רק ערך 1 מתוך 3, בסדר? היא יצאה ב-1996. מכיוון שחלק מהכתבי יד של לונץ השתמש בהם לא היו מוכרים לו, וכאן נכנסים קטעים די חשובים שלא מופיעים אצל לונץ. אז זה סתם לידיעה לגבי כפתור ופרח. אז בפתיחה לכפתור ופרח אומר השטורי כך: אמר העבד העברי אשתורי ברבי משה הפרחי. ככה הוא קורא לעצמו. לא כל כך צריכו להבין מה זה השם הזה אשתורי, אשתורי. אנחנו מכירים אמנם את השם אשתור, רב אשתור בירושלמי במגילה, ציטוט אחד יחיד, לא מצאנו אותו 1,500 שנה, פתאום הוא מופיע אצל אשתורי. קצת קשה לחשוב על זה. היו מי שניסו אולי בצורה רומנטית קצת לדבר על זה, אולי מדובר על איש טורי, איש שמתייר, אוקיי? כי הוא טייל כל כך הרבה בארץ וסייר, אז אולי זה הפך להיות ממש חלק ממנו. לא, כנראה שזה לא נכון, כי אנחנו רואים במקור השני שהשטורי חיבר עוד 2 ספרים לא מוכרים, כנראה גם פחות חשובים. ספר אחד, ספר רפואות, שהוא תרגם מלטינית לעברית. הוא לא חיבר אותו, אלא הוא תרגם מרופא שנקרא ארמנגו בלייז, ככה קוראים לאותו רופא לטיני, והוא תרגם ממנו את אותו ספר רפואות, ובהתחלה הוא כותב: אמר המעתיק השטורי בר משה הפרחי. המעתיק, הכוונה היא למתרגם, והשנה היא 1307, מיד אחרי גירוש צרפת, שעוד רגע ניגע בו. הוא מגיע לברצלונה, הוא מוצא את אותו רופא שהיה קשור אליו בצורה כלשהי, ומתרגם את הספר שלו. הוא לא סייר, הוא לא תייר, וכבר קראו לו השטורי. גם בספר השלישי שאנחנו מכירים, שעדיין נמצא בכתב יד, גם ספר רפואה, שאותו דווקא הוא תרגם מערבית לעברית. אז כבר אנחנו יודעים שהשטורי ידע לטינית, ידע ערבית, וכמובן ידע עברית. וגם שם הוא אומר, אמר המעתיק רבי השטורי. השטורי בטט, זה לא טעות. זאת אומרת, זה לא טעות בטקסט, כנראה זה טעות של המעתיק אחריו. אבל אמר המעתיק השטורי ברבי משה הפרחי. אז השם שלו היה השטורי. למה קראו לו השטורי? השטורי כנראה היה עיוות או צורה אחרת של השם אסטרוק. אסטרוק זה שם ידוע באזור דרום צרפת, בספרד, וכנראה הוא השתמש בו, והוא הפך להיות השטורי. אוקיי, זה לגבי השם הפרטי. מה לגבי השם משפחה?
אז הוא כבר אומר בהתחלה, אפרחי, והנה, בין עיר הקודש ובעיר מקום עכשיו אבותיי ושמה פלורנצה בארץ אנדלוס, שתי שעות ושליש. הכוונה היא כאן שהזריחה בעצם קורית בארץ שממנו, בעיר שממנו הגיע פלורנצה, שתי שעות ושליש. זאת אומרת, זה לא הליכה עכשיו שתי שעות ושליש, אתה מגיע לשם, אלא ההפרש בין הזריחה בין פה עיר הקודש לירושלים לבין פלורנצה, שתי שעות ושליש. אז הבעיה שלנו כאן, שלא מצאנו את פלורנצה הזאת. הרבה מאוד ניסו לחפש אותה, כמובן, לפי השם אנדלוס, אנחנו היום חושבים אוטומטית על אנדלוסיה, נכון? דרום ספרד. אז לא מדובר כאן, ההוכחה שלי היא במקור הבא שכתוב: וכן תמצא בארץ אנדלוס, עיר גיבורים וגרני עולם, ושמה ברצלונה. ברצלונה לא קרובה לדרום ספרד, היא אפילו יותר קרובה לצרפת מאשר לדרום ספרד, ועדיין הוא קורא לה ארץ אנדלוס. לדעתי מה שקורה כאן, אני לא אפתח את זה כאן בגלל יום שישי, מה שקורה כאן, ששואלים מישהו שבא מארצות הברית, מאיפה אתה? אז הוא אומר מארצות הברית. אם תשאל אותו מארצות הברית מאיפה אתה, אז הוא יגיד ממדינת טנסי. אם תשאל אותו במדינת טנסי, כל אחד, ככל שאתה מתרחק מהמקום שמנגעת, אתה מתייחס בשם יותר כולל. והשטורי התייחס בשם כולל לכל המערב בשם אנדלוס, ואותה פלורנצה כנראה שמדבר על עיר בדרום צרפת, שמשם כנראה הוא הגיע. שבדרום צרפת יש לנו את הז'אנר הזה של הקריאה בשמות. יש לנו את רבי שמעון המעילי, יש לנו את רבי יצחק התרצי, רבי הגורני, הסנירי, כל מיני שמות שעברו מטמורפוזה כזאת להיות שם של מקום, הפך להיות שם משפחה. אז הוא הגיע מעיירה קטנה בשם פלורנסק, ליד ביזיה של היום, והוא הפך את השם שלו לאפרחי. עכשיו, אז מה קרה איתו? אז הוא גדל בדרום צרפת, התחנך, קיבל השכלה גם מדעית, ואותה צריך להפסיק באמצע. כמו שהוא אומר במקור 3א: מבית ספר הוציאוני, קוטנטי הפשיטוני, כלי גולה הלבישוני, בעצם לימודי גירשוני, מבית אבי ומארץ מולדתי עירום יצאתי, שולל הלכתי, נער הייתי, מגוי אגור, ממלכה אל עם, לא ידעתי לשונו נודחתי, מנוחה לא מצאתי, עד כי הביאני המלך הדרף שהיה שלום שלו, משבי לארץ השבי. הוא מדבר כאן בעצם על גירוש צרפת. 1306 המלך פיליפ הרביעי גירש את כל יהודי צרפת וחלק מיהודי פרובנס. פרובנס הייתה מחולקת בין רוזנים ומלכויות שונות, חלק גורשו, חלק לא. השטורי היה בעיר שנקראת מונפליה, חצי של מלך צרפת וחצי של מלך אראגון, והיה ויכוח משפטי האם הם כן גורשו, לא גורשו, כן גורשו. חודשיים הם עמדו ככה תלויים ועומדים, בסוף הוחלט כן לגרש גם את תושבי מונפליה, שהשטורי היה חלק מהם, והוא גורש עם כל היהודים. הוא הלך לברצלונה, כל אחד בחר לאן הוא הולך. אבל ב-1306 היה את הגירוש הזה. עכשיו, אנחנו לא יודעים מתי הוא נולד, אבל אם הוא אומר שהגירוש, הוא היה צריך לשלוף אותו מבית ספר, אז אני לא אומר שזה בית ספר כמו היום, אבל הוא אומר, הייתי צעיר שזה קרה. מעריכים שהוא נולד סביב 1280, 1306 היה הגירוש, ואז הוא היה צריך ללכת. את הגירוש הוא מזכיר בעוד מקור, מקור ב', וגם בזכור תאריך רובן מקדש מעט, והוא חורבן בתי מדרשות ובתי כנסיות בצרפת, ובקצת פרובינציה בזמני. כמו שאנחנו יודעים, הוא היה עם פרובינציה ומשם הוא גורש. הוא מגיע לברצלונה, עובד קצת עם אותו רופא, מתרגם, רוכש לעצמו ידיעות שונות. 1313, כנראה לפי המקור הבא, הוא מגיע למצרים, פוגש שם חלק מבתי הרמב״ם, הוא נותן לנו עדות מאוד מעניינת שהרמב״ם היה חותם על כל מכתב שלו: אני עובר בשלושה לאווים, על זה שהוא ישב במצרים. עדות מאוד מעניינת שאין לה מקבילות. אחרי זה הוא מגיע לארץ ישראל. בארץ ישראל, בהתחלה הוא יושב בירושלים, אבל במקור 5 אנחנו רואים, במקור 4 אנחנו רואים שהוא לא התמיד, אלא לפוקי נפשי מפלוגתא. היה איזה מחלוקת בירושלים, אנחנו לא יודעים מה מדובר, אולי קשור למחלוקת כלשהי על הרמב״ם, והוא לא היה שם אפילו שנה אחת בירושלים, והגיע לבית שאן. עכשיו, בבית שאן הוא קבע לעצמו את המקום, בין היחידים בימי הביניים, אולי אפילו היהודי היחיד מהביניים שאנחנו מכירים שהתגורר בבית שאן, הוא ורבי מתתיה שהוא מזכיר כאן, התגורר בבית שאן. השאלה היא, מה גרם ליהודי מפרובנס להגיע לבית שאן, היא שאלה מאוד גדולה, אבל לא נענה עליה כאן, אלא עכשיו אנחנו טיפה נדבר על
בית שאן עד זמנו. בסדר? טוב, ברוכים הבאים לבית שאן, לעירו של אשתורי הפרחי. תודה לעמיחי על הדברים. ראשונה אני רוצה להודות לעמית, עמית הררת, שלא נמצא פה. הוא פה, פה, פה. פה? אה, הגיע? הגיע, הגיע. לא ראיתי. מצטנע. הוא היזם של הפרויקט הזה, של עמיתים לטיולים, שלמעשה בעצם מסיירים בכל הארץ, ועוד, כאילו, זה באמת מתחבר אלינו, להיסטוריה הפרחי, שמקשים את הצוואה שלו, את המורשת שלו, של היסטוריה הפרחי, שביקש באמצעות ספרו להנחיל לנו בעצם את העניין הזה שאנחנו חייבים ברגליים שלנו לסייר ולטייל בארץ. בחרתי לפתוח את הסיור פה בבית כנסת העתיק. היה אולי מתאים אם היה מקום אחר שהייתי יודע איפה ציון קברו של היסטוריה הפרחי, הייתי בוחר אולי לפתוח שם את הסיור ולהגיד לו, בוא היסטוריה הפרחי, בוא תראה כמה הגיעו אחרי פרסום קטן לבוא ולשמוע עליך, על מה שעשית, על פועלך, על זה שחיברת ורצית בעצם כל כך שאנשים ישתמשו בספר הזה ויסיירו בארץ ויטיילו בה. אבל המקום היחיד בבית שאן שהוא מתחבר למשהו שהוא אמר, הוא כאן. הוא אומר, יש פה בבית שאן בית כנסת עם שלוש היכלות, הוא פונה לירושלים. אז כנראה זה לא הבית כנסת הזה, אבל היו כנראה בתי כנסת נוספים. יכול להיות התגלה בית כנסת בקריית רבין שהוא כן פונה לירושלים, אבל זה, גם זה יכול להיות שלא לגמרי, כי יש שיגידו שהוא שומרוני. גם על הבית כנסת הזה אומרים שהוא שומרוני. איך? ירושלים זה פה, ואנחנו, הבית כנסת פונה למערב. עכשיו יש עוד כמה בתי כנסת כאלה שפונים למערב, כי הייתה, א', זה בית כנסת עתיק, הוא מהמאה הרביעית, סוף המאה הרביעית, תחילת המאה החמישית אולי, והיו אולי בהתחלה בתי כנסת שהפתחים שלהם היו למזרח. אז אנחנו מכירים גם בציפורית הבית כנסת שהוא פונה למערב, וגם בג'רה שהוא פונה למערב. אז יכול להיות שזו הסיבה. יש שיגידו שהבית כנסת הזה הוא שומרוני, אבל כאן זה תרשים בית הכנסת, ואתם רואים באזור של ההיכל הפסיפס הזה, ישב הפסיפס הזה. יש לנו עוד אחד. הפסיפס הזה נמצא כאן באזור של האפסיס, כן? מול הזה. אתם רואים את ההיכל, פסיפס עם היכל. כן, למעשה כל הרצפה הזו הייתה עם פסיפסים, אתם רואים? זה חלק מהפסיפסים. הפסיפס בית הכנסת נלקח מפה והוא נמצא במוזיאון ישראל, החלק הזה. חלקים נוספים נמצאים במוזיאון בחיפה, כן? עכשיו, הסיפור הזה של הבית כנסת מתקשר לכמה וכמה אירועים שקרו פה. אנחנו נמצאים באזור שלמעשה לא מסיירים בו, אבל כאן, אתם רואים את תל בית שאן כאן? אוקיי, זה תל בית שאן. כאן תל איצטבה. על תל איצטבה יש כמה וכמה כנסיות ומנזרים, גם מנזר פה. למעשה כל המרחב הזה עמוס במנזרים וכנסיות מבית שאן ואולי עד, אתה ממשיך, בשדה נחום יש, במסילות, בשטה, מנזרים לכל אורך הדרך. אבל אחד המנזרים שהשתמר פה בצורה הכי יפה זה פה מנזר קירי מריה, כן?
שבו פסיפסים מדהימים, אולי בכל זאת אני אראה, חשבתי לדלג, אבל אלה חלק מהפסיפסים עם גלגל המזלות. זה המקום היחיד בארץ שיש בכנסייה גלגל מזלות, זה הגלגל מזלות, ובמרכז הפסיפס את אל השמש, אליוס ולונה, אלת הירח. כן. זה עכשיו, כאן למעשה לאה דסיגני שחיברה, שהיא למעשה המתרגמת של הרבה מהממצאים של הכתובות שנמצאים בלטינית, יוונית, היא מתרגם אותם לרוב, היא יש לה איזשהו מחשבה שלמעשה אנחנו היום יודעים שיש מעט מאוד שומרונים בארץ, ובזמן הקדום מדברים על זה שהיו כמה מאות אלפים. איך זה קרה? למעשה אחד מהמרידות המפורסמות שלהם בשנת 530 לספירה, לדעת דסיגני לאה, התחיל כאן, התחיל כמו בסיפור שקרה בקיסריה, שם זה היה במרד הגדול, שילדים נוצרים באים לבית הכנסת ומדליקים אש ופוגעים. אז קרה בדיוק הסיפור עם השומרונים בשנת 530 לספירה, קרה במקום הזה. אתם רואים הכנסייה, כנסיית בסיליוס יושבת שם, שזה לא רחוק, 400-500 מטר. כנראה ילדי הנוצרים באו להנה, הגיעו להנה, הבעירו אש בשבת, ואז מי שהיה פה בית הכנסת רדף אחריהם, בעצם היו שומרונים ככה לדעתה, ובסופו של דבר פרץ המרד, ואז הרומאים למעשה, ואנחנו מדברים על התקופה הביזנטית, בעצם נכנסו בהם וחיסלו בהם רבים. בהקשר הזה אני רוצה להזכיר גם שאנחנו פה בבית שאן צריכים, א', כל המרחב הזה, לפי ההבנתי, תפיסתי, חייב כאילו באופן רציני להיכנס לתחום התיירות, כי יש לנו פה המון המון מקומות ששווים טיול, גם מתקופת המקרא, כל הסיפורים המקראיים הגדולים התרחשו פה באזור שלנו, אם זה במרחב הזה פה מבית שאן ועד הר תבור. עכשיו, גם בתקופה הביזנטית מפת תאודוסיוס, כן, שמה את בית שאן על מפת הצליינים, כאשר הם יוצאים מירושלים ועוברים עוברים לטבריה או לכנרת, כן, הם למעשה עוברים בבית שאן, וכאן במפה הזו שהיא מהמאה החמישית, תחילת המאה החמישית או סוף המאה הרביעית לספירה, בית שאן מופיעה עם הכנסיית בסיליוס על הנתיב של הצליינים שעוברים מירושלים דרך שכם, דרך ג'נין, ומגיעים בסופו של דבר לטבריה. אז אני מבקש באמצעותכם עכשיו, באמצעות הסיור הזה, להעלות את המודעות של להגביר פה את התיירות באזור. אני האמת היא הולך למקומות בחוץ לארץ, ואני רואה שבעצם התפיסה התיירותית היא מרחבית, אבל פה אנחנו פחות עושים את זה, ואני חושב צריכים כאן, האזור הזה צריך לאחד כוחות וליצור כמה וכמה מסלולים שיתאימו, ולמעשה תיירים יגיעו להנה וישארו פה כמה ימים בשביל להכיר את כל המרחב. זהו, אני אסתפק בדברים האלה, יש לנו יום עמוס מאוד. מפה אנחנו ממשיכים לחאן אל-אחמר. למה בחרנו את חאן אל-אחמר? עמיחי יותר ביקש את הזה, כי למעשה אנחנו זה אתר שנבנה בעצם תוך כדי זה שהיסטוריה הפרחי היה פה, כן? שם נדבר על זה, שם נדבר שם, אוקיי. אז בוא, מבחינה טכנית אנחנו יוצאים עכשיו מהקניון, מגיעים לכיכר שמחברת את הכביש הראשי, כן? ואז בכיכר הזו ממשיכים ישר לתוך אזור התעשייה בצד השני, אוקיי? שם בכיכר שבאזור התעשייה פונים שמאלה עד הסוף, אוקיי? פשוט, לא מסובך. עכשיו עוד דבר, חברים, אנחנו מבקשים להצטמצם, שלא יהיה לנו מסורבר כל הטיול, אנחנו נכנסים גם לכמה כפרים. מה נשמע? אוקיי.
אוקיי, ברוכים הבאים לחאן אל אחמר, אוקיי? בשמו העברי הוא נקרא חנות שען, בסדר? חנות זה בעצם השם העברי או התורה העברית לחאן. אנחנו נמצאים בתוך חאן ממלוקי. החאן הזה נבנה בשנת 1308. אם אמרנו שהשטורי הגיע לכאן לארץ ישראל ב-1314, היה טיפה בירושלים, 1315, הוא היה ממש דנדש שהוא הגיע לכאן. ועכשיו בעצם נשאל את השאלה, למה השטור הגיע לבית שאן? אני חושב שהחאן הזה הוא בעצם יכול לתת לנו תשובה חלקית לעניין. צריך לזכור שמעט מאוד זמן לפני הגעת השטורי לארץ קרה אירוע מאוד משמעותי. הצלבנים סולקו באופן סופי מהארץ, 1291, אחרוני הצלבנים עוזבים את עתלית ללא קרב, ובעצם הארץ נשארה נקייה במרכאות מצלבנים. נשארת ממלכה קטנה בארמניה, אבל זה ממש לא באזור שלנו. ובעצם מה שהממלוקים עושים זה השיטה של אדמה חרוכה. הם בעצם מחליטים שכדי למנוע את הפלישה הנוספת, הם באופן שיטתי משמידים את כל ערי מישור החוף, תופעה שאין לה אח ורע בתולדות ארצנו. אבל מה שגורם מהצד השני לפריחה ועלייה של ערי פנים הארץ. למשל, ברגע שהחריבו את עיר הראשה אקו, שהייתה בירת הצלבנים, היו צריכים להקים אלטרנטיבה אדמיניסטרטיבית, ולכן הקימו את חיפה. לא, צפת, נכון, צפת היא ממלוקית, אחת מארבעת ערי הקודש, צריך לזקוף לטובת הממלוקים. היה שם לפני זה טירה צלבנית, אבל זה לא היה עיר, זה בעצם הפך להיות, אנחנו עכשיו נמצאים, אם היינו בתקופה הממלוקה, היינו בממלכת ספד, בסדר? היינו בתוך האזור של צפת, עיר הראשה, ושם בצפת התנהלו כל העניינים. והעלייה של בית שאן קשורה גם לעניין הזה. היו אנשים שהיו צריכים, זוגות צעירים או אנשים שהשמידו להם את הערים בערי החוף, חיפשו איפה הזדמנויות טובות והקימו כאן. חלק מההקמה של החאן כאן גם קשורה לאותו עניין. החאן היה חלק מדרך הבריד. הבריד זה בעצם דרך הדואר הממלוקית, דרך מאוד מאוד ארוכה, מתחילה מדמשק לקהיר. אז שלחת מכתב מדמשק, תוך 4 ימים הוא היה בקהיר, שזה אפילו לסטנדרטים של היום, אם אתה שולח יותר, והדואר ישראל בכלל, אבל אני מדבר נגיד אפילו בפדקס או במשהו כזה, זה 4 ימים להודעה, זה יפה. היה דואר סוסים ש... איך? כמה לה לשלוח מכתב? אז ככה, כמובן שאתה לא יכולת לשלוח מכתב, זה היה רק לטובת השלטון, ואז המכתב יצא עם סוס, הגיע לתחנה כמו התחנה כאן, החליפו את הסוס ולפעמים גם את השליח עצמו אם הוא לא צריך להגיד משהו ספציפי, וישר הוא יצא הלאה, והחאן הזה נועד לשמש את הדרך הזאת. רגע, אבל חאן תוג'אר איך קשה? חאן תוג'אר זה שלב יותר מאוחר בדרך הברית. יפה. אוקיי? החאן הזה הוא מאוד מאוד צעיר יחסית לממלוקים. הממלוקים הרגע סילקו את הצלבנים, 1308 כבר מוקם המקום. המקום הזה יש לו שני שלבים. שלב אחד, בואו נדבר רגע איך מצאו את המקום. ב-1880 הבריטים מסתובבים כאן ומוצאים את המקום כמעט מושלם. לא לפני הרבה זמן, כמה עצוב. כל מה שאתם רואים מסביב, אוקיי, אתם רואים, תמשיכו איתי, עד לשם כל הערימות שפוכת האלו היה בנוי לא על תילו, כי לא היה תקרה. אם אתם יכולים לראות אצלכם בדפים, לפני הצילום אוויר, אתם יכולים לראות, קודם כל אפשר לראות 4 עמודים באמצע, לא כמו השניים מאחוריי, ואפשר לראות שהכל מסביב בנוי. מה שבמיוחד היה חשוב, שהיה בצפון כאן, איפה שאומרים עדיין את האבן הראשה, היה שער עם מדרגות עליו, וכתובת מאוד מרשימה באורך 3 מטרים, מאוד מאוד גדולה, ובה היה כתוב את שנת ההקמה, אוקיי? וככה היה כתוב בכתובת הקדשה שמצאו כאן. איפה הכתובת? שאלה טובה. כנראה לא ברוקפלר, היא נעלמה כמו הרבה דברים בארצנו, אבל הכתובת כתוב בה כך: הורה לבנייה של החאן המבורך העבד אשר נצרך לאללה המרומם אשר מקווה לרחמי אדונו, סילר בן עבדאללה, אל מליקי, אל נסיר, אל מנסורי, המשנה לכל ממלכות האסלאם. מדובר בעצם על המשנה לסולטן נאסר מוחמד, שקוראים לו סילר, אנחנו מכירים אותו.
והוא עשה את זה בשביל לחלות את פני המרומם, הוא עשה אותו הקדש דתי וקדש אותו והקדש אותו לאנשים שבאים ואורחים. יכול להיות שהיה כאן איזה אפשרות לא רק בשביל אותם סוסים שרצו הלוך ושוב בין דמשק לקהיר, אלא גם אירוח או משהו דומה. והכתובת הזאת נעשה ב-1308. אבל יש לנו כאן שיפוצים אחרים, כמו למשל, אתם רואים כאן שיש לנו בעצם שתי קשתות. הקשת העליונה היא הראשונה, והקשת הפנימית עם אולי של פסי רכבת, אוקיי? עדן רכבת, אולי מהרכבת העמק, היא בעצם מחזיקה את הפנימי שהוא שלב יותר מאוחר. הכמרונות בפנים, יש שני סוגי כמרונות, אחד כמרון חביתי ואחד כמרון מוצלב. בהתחלה היו כמרונות חביתיים בצורת חבית, ועכשיו אם תסתכלו בפנים בדרך למכוניות, אתם תראו שיש כמרונות בצורת צלב, שזה על השלב השני של החאן. אבל בשלב הראשון של 1308, כאן הוקם החאן. האם השטורי הכיר את החאן הזה? אני חושב שמצאתי איזה עדות נחמדה לעניין, והוא אומר ככה, שהוא דן על, בתוך כפתור בפרח הוא דן על כל מיני דברים, למשל על כליים, וגם על כלאי בעלי חיים, למרות שזה לא קשור ללכות התלויות בארץ, הכניס את זה, כי הרמב"ם הכניס את זה בתוך הלכות התלויות בארץ, אז גם הוא. והוא אומר ככה. הוא הגיע לישראל מצרפת, ולקח פרויקט לישראל מצרפת. אוקיי, נקודה. השטורי חיבר ספר על הלכות התלויות בארץ, ספר הלכתי. הוא לא היה נוסע, הוא לא בא לתאר לך את ארץ ישראל כדי שתוכל לבוא לכאן לנופש, זה לא היה המטרה שלו. המטרה שלו הייתה להקים ספר הלכתי לטובת מי שרוצה לעלות לארץ או מי שכבר נמצא כאן. ולכן הוא דן הרבה עם בית שאני חלק מארץ ישראל או לא. הוא אומר שהיו כאלה, אני מקריא, להודיע לבני האדם שהוא, הכוונה לדור בית שאני ארץ ישראל, ושהנודר בנזיר יכול לשב שם, זאת אומרת מי שנודר נזירות לשבת בארץ ישראל יכול לשבת בבית שאן, וכיוצא בזה בשאר הדינים, אינו צריך לבשר אלא לסוסים וגמלים. זה ברור, כל אחד יודע שארץ ישראל, אבל מה אני אעשה? הנה היום נמצאים פה עמנו אנשים מקרוב באו, מוחזקים ביהודים, אנשים כנראה עולים חדשים אחרים שאומרים אסור לשבת בבית שאן, מניעים לב נשים ועמי ארץ לשבת שם, ואומרים להם שאומרים להם שאינו חלק מארץ ישראל. אז יכול להיות שזה היה הטריגר שאומר אין מצב, אני עכשיו יוכיח, ותוך כדי שהוכחות הוא חקר ועשה, בפרק י' א' הוא מתאר את מסעותיו עם כל המקומות ובעקבותם אנחנו נלך היום. בדיעבד הוא... זה חלק קטן, זאת אומרת זה פרק אחד מתוך 60, בסדר? אז חשוב לתת... השטורי הפרחי נפל בין הכיסאות. מצד אחד ראו בספר גיאוגרפיה אנשי ההלכה, מצד שני אנשי גיאוגרפיה ראו בספר הלכה. אז כאילו כל אחד לא ידע מה לעשות איתו, אני מקווה שנמצא פתרון. איך הוא הכיר את החאן הזה, או לפחות את ההשפעות של החאן הזה? רגע, סעיף... ותאו שאמרו חכמי הבריאה בפני עצמה, מסתבר שהוא הבעל חיים שקוראים לו בערבי בקר אל וחש. אוקיי, וחש זה בר או פרה. והוא שיש לו קרניים וטלפיים, סמני טהרה, מצחות צער וגוף דק גבוה יותר מן השור, וקרנותיו ישרים ועולים, והוא אדום. ומהם ראיתי פה בית שאן הולך לתשורה. אוקיי? מבחינה זואולוגית, כנראה שהוא מדבר על החיה שנקראת בובל איילי. אוקיי? זו חיה לא כל כך מצויה בארץ, אבל היא כן הלכה לתשורה. זאת אומרת, כנראה שהיה כאן או בדרך לדמשק, או בדרך מדמשק לזה, הביאו כמו מתנות טובות לשלטון. אז בואו, אז פתאום הוא ראה פה את הדבר הזה, הוא אמר, וואלה, זה היה תאו. היה כאן מסחר, היה כאן עניינים, וכנראה שהשטורי גם ראה את הדבר הזה כאן. אבל אתה לא יודע שזה כאן. אני אומר, הגיעו בלילה לכאן, הוא חנה כאן, אחרי... אתה לא יודע שזה כאן. נכון, יכול להיות שזה עבר את הבית שאן, אבל אני אומר, זה עדות שהיה... הוא לא מדבר על החאן הזה ספציפי, אבל הקרבה מבחינת הזמן, 1608, עלייה שזה, אנחנו יודעים שהיה פה, אמרתי, היה פה עוד רב, רב מתתיה, מבית שאן, הוא גם התייעץ איתו, הוא לא היה לבד כאן, הוא לא היה חוות בודדים. בסדר? היה כאן כנראה קהילה מסוימת, אוקיי? והחאן הזה, כמו שאתם רואים, המצב השתמרות שלו מאוד מאוד
לא מסביר פנים. ב-1944 יש לכם תמונת אוויר שרואים ממש אותו כמעט עומד על תילו, אפשר ממש לזהות אפילו את השער בהגדלה. אבל כשמגיעה לכאן קטיה סילברמן ציטרין, שהיא כותבת ספר על החנים הממלוקים, אז היא מציגה את המצב היום. יש רק שניים עומדים, כנראה שהיו ארבע, ועליהם הייתה כנראה כיפה ובפנים היה מים. לכן זה היה כאן באמצע, כאן נכנו את הבהמות, מסביב התגוררו. הוא בין החנים הגדולים בארץ, אוקיי? הוא מאוד מאוד גדול יחסית לחנים אחרים שחוזרים, לא חנה תוג'אר, הוא מחזיק בשיא, אבל יחסית, הוא מקום שני או שלישי מבחינת הגודל שלו. והוא בעצם עדות לבית שאן הממלוקית, שכמעט אין לנו עדויות שכאלה. אז נכה. 1821, הנוסע בורקארט, אוקיי, הוא נוסע שהיה כאן בארץ, עדיין ישן פה. 1860-70-80, טריסטרם כבר אומר שהוא חרב. בתקופה ההיא, כמו הרבה דברים בארץ, הוא הלך ודאך. אולי ירידת אדמה. איך? אולי ירידת אדמה. כן, אבל היה אפשר עדיין להשתמש, כי יכול, בתור זה בכלל אי אפשר לגור כאן יותר, לא יודע, למה לא שיקמו? 1820-60 לא הייתה רעידה. 1837. הצעה מעולה, תודה. יכול להיות שזה קשור לזה. אוקיי. בכל מקרה, כמו שאתם רואים, הרבה מאוד נגנב, הרבה מאוד נשדד. העתיקות פה, אגב, לא צריך להשים אותם, כי גם העמודים האלו הם לא עמודים של החאן, אלא עמודים מבית שאן הרומית ביזנטית. בסדר? אז פיטים. אוקיי? עוד משהו? אין רס החאן הזה, הרי זה עבודה יסודית, זה לא רק שקורה. במאה ה-19, כנראה 1837 ברעידת האדמה. זה איזושהי עבודה ממלכתית כמעט. ממלכתית ממלוקית, נכון. מילה אחת גם על הסביבה, על האזור. אז באמת החאן הזה שימש כנראה עד מ-1308 ועד כנראה 1450, ואז המסלול התחלף ומזרעין, כאילו החאן הבא, הדרך עברה לבית קשת, חאן תוג'אר, שם המסלול התחלף ודרך הדואר בעצם עברה שם. אני רוצה עוד מילה אחת על הסיבה למה אשתורי מבקש גם להיות פה בבית שאן למנשה, שבטי בחרתי, יושבת על מים רבים ממנוחות, ארץ חמדה מבורכת ושבעת צמחות, כגן השם תוציא צמחה ולגן עדן פתחה. אז בית שאן, היום אנחנו פחות רואים את זה, אבל זרמו פה בתוך העיר בית שאן שלושה נחלים. אז אנחנו רואים את נחל חרות שראינו אותו פה, נחל עמל קדום שזרם, שזה בעצם גן השלושה שלנו, ונחל הקיבוצים, הם התחברו בתוך בית שאן, ואז הם התחברו ליד תל בית שאן, לתוך נחל חרות, ספיקת מים של מעל 100 מיליון קוב שנתי, שזה מקום שני בארץ מבחינת זרימות מים, הירקון הוא המקום הראשון. אז תחשבו בזמן הקדום כמה זה היה עוצמתי וחזק. סיבה נוספת למעשה שהוא בוחר את בית שאן, הוא למעשה אומר שזה במרכז הארץ, הוא עושה את זה יחד עם טבריה. עכשיו אם אני לוקח מפה, הוא אומר טבריה היא טבור הארץ ובית שאן טיפה לדרומו, כן, חצי יום, אז למעשה זה מרכז. עכשיו אם אתם מסתכלים על מפה, כולל השבטים בעבר הירדן, ולמעשה גם החלק הזה היה מיושב, שזה הגולן, החורן, אז בית שאן נמצאת כאן, שזה למעשה מרכז ארץ ישראל. כן? זה מרכז ארץ ישראל, זו בעצם הסיבה הנוספת. אבל עוד מילה, אני חשבתי שבשנות ה-30 שהאמריקאים חפרו פה, חפרו גם בתל יצא וגם בתל גילויים ממש, מה? רואה חפר פה. כן, לא זוכר שמות, אבל את האסטלות של רעמסס, של סטי ועוד ממצאים, בין היתר את הכתובת הזו הם לקחו. אני לא יודע לאן, איפה היא זה, אבל אני שנים חשבתי שזה היה פה מעל הפתח הזה, ואז הרלס הזה, אחרי שהם הורידו אותו,
אז הם שמו ובנו בשביל להחזיק את זה, אבל זה סתם, זו מחשבה, לא, מחשבה. כנראה שזה היה על השער הצפוני, יכול להיות. שלא נשאר היום, כן. באמת, שער, אוקיי, שם כן. מתאר. עכשיו, עניין נוסף שקשור לאזור שלנו, הממלוקים בעצם מגיעים לשלטון בארץ ישראל כאן, באזור הזה. אנחנו מדברים על התקופה שבעצם הארץ מתחלקת בין הצלבנים לאיובים, ואז המונגולים מגיעים מאזור בגדד, דמשק, ומנסים לכבוש את ארץ ישראל, אולי הם מצליחים אפילו, ואז הממלוקים מגיעים ממצרים בראשותו של קוטוז והשר, האלוף, השר שלו, בעצם ראש הצבא שלו, פייברס, כאן באזורים האלה שאנחנו ניסע בהם, בין באזור עין חרוד, נחל חרוד, כן, מתנהל הקרב הזה, וזה היה פעם הראשונה בהיסטוריה שמישהו מצליח לעצור את המונגולים, שלמעשה כבר כבשו את אסיה, כבשו חצי מאירופה, כן, ובסופו של דבר הם עוצרים אותם, והממלוקים מצליחים חזרה, כובשים גם את דמשק. הלאה, הקרב הזה הוא מיוחד, כי למעשה הממלוקים שמכירים, הם גם באו, הממלוקים הם בעצם עם שמגיע מהקווקז, בדומה בעצם למונגולים שמגיעים מאותו אזור, הם מכירים את השיטות מלחמה של המונגולים, ולמעשה משתמשים בטקטיקה של, אתם רואים כאן קוטוז עם הצבא המונגולי מגיע פה מהצד הזה, מצד מזרח, וקוטוז שולח את בייברס כחלוץ למעשה לפתות את המונגולים לתקוף, ואז הם נלכדים באמצע ומצליחים להשמיד אותם. המונגולים כבשו את דמשק מהממלוקים? לא, משלטון מוסלמי ערבי, איובי, עדיין הממלוקים שולטים רק במצרים בזמן. ואז הממלוקים, ואז כן, הממלוקים, כבשו את דמשק והגדילו את הממלוקים שלהם. בדיוק, קוטוז עוד זה, ובייברס מחסל את קוטוז, והוא למעשה הופך להיות הסולטן. בסופו של דבר הוא מצליח לכבוש את כל ארץ ישראל, את רוב ארץ ישראל מהצלבנים. צפת אנחנו מכירים, באפולוניה, ואחרי זה היורשים שלו ממשיכים הלאה, ובשנת 1290 ומשהו כובשים למעשה את כל ארץ ישראל, והם בשליטה מלאה על ארץ ישראל. איפה זה עין ג'לוד? מה? עין ג'לוד, איפה זה? עין ג'לוד זה בעצם מעיין חרוד. זה, אוקיי, אנחנו נדבר על זה אולי כשנהיה בשונן, כאילו שם זה. בקשר למים, אני לא בטוח שכל כך מדויק, כי רוב המים שיש פה הם מליחים. כן, אבל עדיין השתמשו בהם, גם אם זה לא לשתייה, א', אני מניח ששתו מהם, כי אנחנו מכירים את אמות המים שהגיעו, אתה רואה אותם באמפי תיאטרון עם אמות, עם רהט, שהמים הגיעו לשם, לא בטוח שהם מכיר, א', לא בטוח שהם היו מליחים ברמה הזו, וב', גם לא היה להם מדידות, אני מניח, לא מדידו. יש מקורות שונים. כן, יש זה. עכשיו, אולי בהקשר הזה, האמת הזכרתי את המים כי רציתי, כולנו מכירים את גשר הקנטרה. גשר הקנטרה, למעשה זה לא גשר, זו עמת מים. עמת מים הזו למעשה, כי הנחלים זרמו בעצם לתוך בית שאן. היה צריך להביא את המים להנה, להגיע להנה, וכאן אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר גבוה יחסית לבית שאן שהיינו בה, ואז העמה הזו בעצם מביאה את המים להנה לרעד הזה, כן? אז עמיחי אמר שני עמודים, אבל יש שני עמודים נוספים סבורים, אחד מהם אפילו מבצבץ, רואים אותו, זהו, אוקיי, אז... רגע, שאלה. כן. בין בית שאן הביזנטית שחרבה בשבעה, בין בית שאן שכאן, מה קרה? אז הייתה תקופה ערבית, או מאיה, והיא נבנתה, לא פה. עדיין רואים שרידים, בגן הלאומי שרידים של בית אבאס שבונים שם, אתה גם רואה את זה יפה באמפי תיאטרון, ביקרת באמפי תיאטרון, אתה רואה שם שרידים, אתה רואה מסגד מהתקופה, מסגד שנמצא על הבזיליקה. אבאסי, כן, אבאסי. כלומר, בית שאן של התקופה הערבית הקדומה והצלבנית הייתה שם. שם, הצלבנית בכלל, יש את המצודה הצלבנית, רואים אותה, היא נמצאת בעבר השני. אז למה נדדו לפה? למה? זו שאלה טובה, האמת היא, אין לי הסבר טוב. מה? עמיחי, אתה יודע למה? בית שאן נדדת לפה.
לפה ולא לא נשארה ב... אולי בגלל הדרך הדואר. אני לא בטוח שהיא עברה בתוך העיר, זאת אומרת, יכול להיות שזה היה... יכול להיות שרק החן. זה היה רק החן מסביב, בית שאן עצמה, הייתה באזור המסגד. לא, אז יכול להיות שהשטורי כותב בית שאן, לא מתכוון לחן, אלא לשם. יכול להיות. אני קושר את הפעילות של הכלכלית, של התשורה, זאת אומרת, מי יכול, מי מספיק השיר נראה התנהל כאן. עכשיו, יכול להיות שהוא לא ראה את ה... את הבעל האיילי עובר כאן באמצע החן, צילם אותו למזכרת. יכול להיות שהוא היה כאן בלילה, עבר דרך בית שאן, וכולם באו, באו, תראו. באו, ראה. כמו שגם דרך הים עברו. דרך הים ברור, כן. זה נקרא חן אליו. בגלל האדמה. כן, עכשיו אנחנו מפה. אבל המקומות זה כתוב... בדיוק, הפונים... פה זה כתוב חנות בית שאן. זה חן אליו. אני מפגעות של המוסלמים. טוב, חברים, מפה אנחנו יוצאים לכפר סולן, שונן, נוסעים לכיוון עפולה, הפנייה למרחביה, גם כתוב בפנייה למרחביה, כפר סולן, ממשיכים עד הכפר, במרכז הכפר, לכוון לאזור המסגד, המסגד הצריח שלו בולט, לכוון לשם, באזור ההוא נחנה, קצת יהיה צפוף, אז כל אחד שימצא חנייה, שיהיה לו נוח להגיע. בכיכר, כן, בכיכר לכיוון מרחביה, פונים למרחביה. אין לנו פה מספיק מקום אפילו לדבר, אבל אנחנו נלך, כולם ירדו, יתרשמו, יראו את המקום, להבין, המעיין, הנביאה שלו נמצאת למעלה יותר, ואנחנו נגיע לאזור של הנביאה שאנחנו לא נראה את הנביאה, שזה הבאתי אתכם לפה, לראות קודם את המסלול, את הנקבע שהמעיין זורם, ואז... אולי בבית, בבית השונמית, ביתו, בעליה, ביתו של אלישע, ככה למעשה היסטוריה פרחי ראה את זה, הוא היה פה במקום הזה, הבית כנראה הקדום, אנחנו יכולים לראות שרידים של הבתים הקדומים, אולי שנצא מהמעיין, תלכו טיפה שמאלה, ואז תוכלו להציץ לתוך החצר ותראו שרידים קדומים שיכול להיות מהתקופה של היסטוריה, אולי עוד קודם. אז ככה, היסטוריה פרחי יוצר פה מסורת שכנראה לא הייתה קודם לצפון ישראל ביושר כחצי שעה ישראל נמצאת פה, כן? הוא שונה והוא מקום נאה מאוד ובאמצע העיר יוצא עין מסלע הצפוני אז זה בדיוק גם מתאים לתיאור יוצא הסלע כאן מתרומם והוא יורד כלפי מטה ושם ראיתי על ראש העין ההיא בית אין רוח שאינה מצויה שם אמרתי הלא זה בית השונמי אז א' הוא מהסיפור המקראי, החייאה של הבן של השונמי, אז הרוחות האלה זה בעצם הרוחות שאלישע נשף לתוך פי והחייה אותו. ושם היה עליית אלישע הנביא עליו השלום, והשונמי בפרקי דרבי אלעזר, שהוא אחות אבישג. אלא לשונם קוראים סולם, בפתיחות הסמך, בהבלעת הוו, לסגול הלמד. אז גם הוא בא מאירופה, אומר, וואה, בטח... לא כולם יודעים לקרוא, להגיד בערבית את הזה, ואז הוא בעצם מעיית לנו בדיוק איך לקרוא את זה, איך לומר. אני, בקטע הזה אני רוצה, א', אולי עוד משהו, למעשה היסטוריה פרחי מעריץ גם את אליהו הנביא וגם את אלישע. ואתה רואה את זה, שהוא מדגיש גם במקום הזה, וגם הוא מזכיר אותו, אתם רואים, מקור 7 ג', אוקיי? מקור 7 ג', וכן העינן, באותו מקום שהאל יתברך עשה פלא אונס, או לקצת הנביאים עליהם השלום, כמו באותו בהר הכרמל, מקום שעשה אליהו זכו לטוב במזבח, ובאותו בשונה מקום עליית אלישע עליו השלום, וכיוצא בהם. ואין ספק כי עניין אליהו זכו לטוב היה פלא ונס, שהרי מלך היה רודפו, אבל לשל אלישע היה פלא
לא ונס לבין השונמים לתפילת הנביא. אז גם הוא למעשה חלק מהעניין שהוא אומר, אוקיי, אני מזהה לכם את המקומות בשביל להודות לשם על הניסים האלה שהוא עשה. אז הוא מדגיש דווקא את שני אלה של אליהו הנביא ואלישה. וזה מעניין, אבל זה גם לא מפתיע, כי למעשה גם אליהו הנביא וגם אלישה למעשה היו שכנים מהעבר של איש תורי הפרחי בבית שם. אז אליהו הנביא, על פי המסורת, הוא מהגלעד, הגלעד, אבל יש חוקרים שיגידו שהוא מוודי יבס, והוודי הזה נקרא גם וודי אליאס, שזה למעשה קצת דרומית, דרומית לבית שאן, בוא נגיד מזרחית מטירצבי, מי שנמצא בטירצבי, וודי יבס נמצא שם והוא נקרא וודי אליאס. ויש כאלה אומרים, זה הבקעת תשב, תשבי, הוא בא מהאזור הזה. השכן הנוסף שלו היה אלישה, אלישה מאבל מחולה. אבל מחולה, יש כל מיני מחשבות איפה זה, אם זה בתל חילו, בית עצוץ, או בתל צף, או בסוכות, אבל אתה הולך לאזורים, אלה זה האזור, אזורים של מחולה של היום ושדמות מחולה. ולמעשה הם השכנים שלו, ואז הוא גם מעריך אותם ומעריץ אותם. גם הם בעצם, אליהו הנביא, בחיר הנביאים אחרי משה רבנו, ואלישע התלמיד שלו. כל הפרשה שקשורה למינוי שלו, אני אדלג, אבל אני רוצה לעשות איזשהו חיבור דווקא עם איזה ממצאים אחרים שהם מתל רחוב. בתל רחוב, לפני כעשור, חפרו, ובין היתר מצאו, שזה נדיר מאוד, מסרקון שבו באחד החדרים, זה החדר, זה החדר שהם קוראים לו בית אלישה, ונמצא הסרקון שעליו שם כתוב, השם אלישה, וזה גם מתאים לתקופה מבחינת השכבת חפירה, בסוף, כאילו, במאה השמינית שעית לספירה. לפני הספירה, כן. וזה הבית, מצולם קצת יותר בזה, בגדול, כן? זה הבית שלו, כן? התל נחפר ואז מצאו. אבל עוד יותר מעניין זה שבמקום הזה א' נמצאו כמה וכמה מילים בעברית, בעיקר שמות, שזה בעצם המספר הכי גדול של כתיבה בעברית עתיקה, מהמאה השמינית תשיעית לספירה, ובין היתר גם מצאו את ה... כן, השני שקשור לאלישה שהוא נמשי, נמש, כן? ועל אחד הקדים וכמה קדים כתוב נמש. ולמעשה אלישה שהתגורר בסביבה הזו, אז יש לנו סיבה טובה לחשוב שא' נמשי היה מהאזור הזה, כי הוא בא מהגלעד, הוא בא להנה, לישראל, ושם בעצם הוא מחסל את יורם בן אחאב על פי הנבואה שניבא אלישה ועוד קודם אליהו הנביא. וזה מעניין ששני השמות נמצאים באתר הזה רחוב. רחוב, תל רחוב נחשב בתקופה ההיא התל המרכזי של העמק. ואני נוטה לחשוב שלמעשה כל התגליות שמצאו כאן, שהן אולי איזשהו פולחן שקרה אחרי, אם זה כאן כזה שעליו אולי הניחו נרות או דברים מהסוג הזה, שכנראה פולחן שהתפתח וחשבו שאולי זה החדר של אלישע, וזו הסיבה. אתם לכם מצאו את השם אלישע? כן, ממש, הנה, אלישע בכתב, איפה זה? כאן, אלישע, הנה, מופיע כאן וגם נמשי. ושנים בעצם אתה תוהה למה יהוא קורא לעצמו יהוא בן נמשי, למעשה הוא היה בן יהושפט. אבל אחרי הממצא הזה אתה מבין שזו הייתה משפחה חשובה, נמשי משבט מנשה כנראה. וזו בעצם הסיבה לעניין הזה. אני אסתפק בזה, אני אקח את התוסיף, זה גם בעניין של דחי, אוקיי? שזה גם... אבישג השונמית,
מהפטרה של שבוע שעבר, גם מכאן. שבועיים. הסוכנת, הסוכנת. שבועיים. לפני שבוע היה דוד המלך. נכון, זה הפסוק הראשון שקראו, שאבישג השוחנית, סוכנת, ששבוע שעבר. לא, אבל לפני שבועיים היה... זה במוסד. אני חושב שאלישע החיה אותו, זה היה לפני שבועיים. שתי נשים. לפני שבועיים היה לצד... שחיה את הילד. דיברו שתי נשים. לדבר שעה איתי. מה, הוא אמר, אבא של אבו. אתה צודק. אבא של אבו המלך, הוא נפשי. לא, זה בסדר, סליחה, לא... שחזרה הביתה, היא זמרה... שחזרה הביתה. אבל הוא צודק שלפני במרחב הזה למעשה אחרי שהוא מקבל בעצם את המינוי להיות המלך הוא בא ומחסל גם את יהורם בן אחאב בישראל אחרי קרב שמתנהל עם הארמים בעצם יהורם בא להירפא פה והוא בא, רוכב, סיפור ארוך, זה צריך לספר אותו בישראל, עם הסוסים, הפרה, שרואה, כל זה מתואר בפרק י"א במלכים. אני חוזר לאשתורי. אשתורי מגיע לכאן לשונם, הוא היחיד בכל ימי הביניים שמזכיר את המילה שונם, אוקיי, בכל המסעות, בכל הדברים, יכול להיות שלא הגעתי לנידחים ביותר, אבל אין זיהוי אחר, הוא לא הסתמך על מישהו אחר. הנוצרים כן מזכירים את שונם, אבל לא מצאתי אזכור של זה, זה הבית ספציפי. ובעצם אנחנו כאן נחשפים למין איזה מעבדה של חוקר, כי אשתורי זכה... אוקיי. אשתורי בעצם מופיע ומכניס אותנו למעבדת מחקר שלו ואומר איך בעצם הוא ממציא מסורת, זה ממש המצאת מסורת. הוא אומר, הגעתי לכפר, ראיתי בית עתיק עם עלייה על גביו, אני מכיר את הבית הזה בשונם, ברור, זה בית האישה השונמית. ועד היום, אוקיי, שמגיעים לכאן, היינו כאן בסיור הכנה לפני כמה זמן, והשכן פה מבול אומר, מגיע לכאן עשרות אוטובוסים בשנה למקום הזה, הרב קניאבסקי שולח הכרות להיפקד בנקודה הזאת רק בזכות אותה הברקה של השטורי. עכשיו צריך להבין איך זה בנוי, זאת אומרת עכשיו זה נראה מה אנחנו רואים כאן בעצם. הבחור פה הסביר לנו שכאן הייתה מערה מתחת לכביש וכאן הייתה הכניסה אליה, ויום אחד המערה קרסה עם השופל בפנים, ואז בעצם עשו כאן שיפוץ והשאירו את זה כזכר, אבל כנראה שכאן היה הקומה התחתונה, אולי בזמן השטורי היה עוד בית מעליו, מעל המעיין, המיקום נהדר, ממש טוב. אז כאן אנחנו בעצם עדות די נדירה למסורת נולדה. אין תל. יש תל, שולי הכפר. כן, זאת אומרת... עופרים. לא, סליחה. בזמן השטורי הוא לא ידע איפה שונם המקראית. הוא הכיר את הכפר שנקרא סאולם. השטורי הוא הראשון שעלה על העניין של שימור השמות. לנו זה ברור, היום אם קוראים לכפר ערבי בשם דומה לעברי, אז בזמן הזמן הזה לא היה ידוע, פתאום עלה על זה, אמרנו שהוא ידע ערבית, הוא ידע לטינית, הוא הגיע לכאן לא במקרה, והוא זה שטבע את המושג שהשמות לא נשתנו ואפשר לסמוך עליהם. לפעמים זה מוביל אותו קצת לטעויות לא כל כך, למשל מזהה את גזר בתל ג'נזור ליד דותן, ג'נזור, גזר, מצד שני דותן, אז יש לו כמה יוצאים מן הכלל, אבל סביר יחסית ליהודי במאה ה-14. עכשיו, מצד שני אמרנו שהוא תובע מסורת, אבל הוא גם מעיז לצאת חוצץ נגד מסורות אחרות שהיו במרחב. למשל, הוא אומר במקור ב' וכן תהו האומרים, אגב, הקטע הזה לא נמצא אצל לונץ, זה אחד מהקטעים שרק במהדורה החדשה. וכן תהו האומרים שעל הר שלפני שונם לצפונו הוא גחזי. אוקיי? גבעת המורה. גבעת המורה למעלה, יש כפר שנקרא היום אדחי, ואדחי זה הזכיר לאנשים גחזי, כנראה שגחזי קבור שם, קשור לאלישע. איך? כן, כן, עוד שנייה אני אגע בו. שהרי גחזי נשאר בדמשק, זה לא הגיוני שזה גחזי. למה? כמו שהתבהר במסכת סוטה פרק בתרא, וילך אלישע דמשק, למה הלך? אמר רבי יוחנן שהלך להחזירו לגחזי בתשובה, ולא חזר. אם הוא לא חזר, כנראה שצריך לחפש את הקבר שלו בדמשק, לא כאן. והישמעאלים קוראים לאותו הר, הר אדחי. וקצת אומרים עליו, קל בסבוע. עכשיו, זה מאוד מוזר, למה שיקראו לו קל בסבוע? אדחי היה אחד מהשרי צבא של צלח הדין. שנייה אחת, רגע. כן, הוא היה אחד מהשרי צבא של צלח הדין, ו... הוא היה בקרב הירמוך. סליחה, אני התבלבלתי עם מקום אחר.
נבי אדחי אל קלבי, ככה קראו לו, היה אחד מהסחבה של מוחמד, והוא מזהים את הקבר שלו כאן. עכשיו אתם מבינים שאם קראו לו נבי אדחי אל קלבי, זה הזכיר לאנשים כלב, כלב סבוע, לכן זה יוקד, כלב סבוע. אבל לא אומרת הוא אומרים, כי אולי בגלל שהוא ידע שמדובר כאן על הוא לא מזכיר מסורת אלטרנטיבית, הוא כנראה הבין שיש לו כאן על קבר מוסלמי, ולא בטוח שצריך לחפש גם ה-14 על כל קבר מוסלמי, יכול להיות שבאמת מוסלמי קבור שם. הגיוני, יש מציאות כזאת. ואני רוצה לקרוא תיאור מאוד מעניין, כמעט בן זמנו של עות'מאני במאה ה-14, שהוא אומר ככה: ונין, אשר בהר שלה נמצא קברו של דחיה אל קלבי, ידידו של שליח האל, שהוא מיעדי העלייה לרגל. השטור היה חי כאן בתוך תופעה שנקראת הזיארה, שגם יהודים וגם מוסלמים הלכו למקומות קדושים. אחד המקומות הקדושים של המוסלמים היה נבי דחי, כאן למעלה. היהודים גם רצו לזהות שם, זיהו את גחזי או כלב סבוע, ושטור אומר, לא. יכול להיות שמדובר באמת על מקום קדוש מוסלמי. אז זה מאוד מעניין שהוא גם מעיז להגיד על מסורות, לא נכון להבדיל מהרבה עולי רגל שקיבלו את הדברים כפשוטם וברור מאליו שעל זה מדובר, אז צריך לתת לו קצת קרדיט בכל זאת. בסדר, אנחנו עכשיו שאלה. כן. אולי לשניכם. בכבוד. במלחמה של שאול נגד הפלישתים, הפלישתים נאספים בשונם. כן, על העין. על העין בשונם. על העין הזה? הקטן הזה? לא זה, כן. כן? אין לנו מים אחר בזמן. יכול להיות שעד השפיעה גם הייתה הרבה יותר חזקה. אתה רואה היום את הספיקה, כל המעיינות נמצאים בספיקה של 20% מהעוצמה שהייתה להם. א', בגלל הקידוחים, א', בגלל מסיבות נוספות, אבל המים פה זרמו בעוצמות הרבה יותר חזקות. נכון. מסיבות של הרכב הקרקע זה זור בעל במעיינות. אני עובד באיזה מוסד רפואי, ואחד העובדים מהמוסד מגיע לפה, שהמשפחה שלו זה מסרי. זאת אומרת, חלק מהתושבים פה הגיעו ממצרים. כן. וואלה, תודה. איך קמת? הנקודה הבאה, אולי גם נדבר, אנחנו עוברים לידי נאור. כן. עכשיו? כן. תתאר את הדרך, ונאור גם מוזכרת אצל השטורי, לא בצורה מרחבת השבוע. שגמור הבא. תן לי, אני יודע הבאה. אנחנו נוסעים עכשיו בדרך נוף, בדרך נוף שמחברת, זו דרך נוף שנקראת רמת נחל יששכר, גבעת המורה. החלק הזה הוא פחות מוכר. אנחנו יוצאים עכשיו מהכפר, יציאה, תיסעו אחריי, לא מסובך, לכיוון מזרח, אוקיי? כיוון מזרח. אני חושב שכדאי שנעשה איזושהי עצירה בדרך, מי שירצה משהו לבוקר או ש... אין זמן. אין זמן? נבטל? אוקיי, נבטל, ואז אנחנו ממשיכים. הוא רואה לך. מה? לא, אין זמן. אין נסיעה אפשר לעשות את זה. 10 דקות. לא, באמצע הדרך נוף יש מקום, אולי גם נדבר על טוביניה, יהיה זמן 3 דקות לדבר על טוביניה. מתפירס ודוד, לא, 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 אנחנו לא מגיעים שם. לא, אנחנו בחלק הראשון. אבל 10 דקות. 10 דקות, ומשם אנחנו ממשיכים אחרי זה לאינדור, אנחנו נעבור דרך נאורה, גם בנאורה לא נעצור, נדבר אולי בזה, ואז נמשיך לאינדור. אתה כדי אוכל, אתה מדבר, לכן אנחנו נוסעים עכשיו. כן, אין לי בעיה. טוב, אתם יודעים, אני אסתפק בזה, רציתי עוד משהו, אבל אנחנו קצרים בזמן. אני רוצה להגיד, נמצאים פה. כן, אנחנו ניכנס, כן, נלך ונראה אותם. אני אגיד עוד משהו אחד, וניכנס לראות את הממצאים עצמם. במשקפיים שלו הוא ידבר. משקפיים ורודות. טוב. שומעים? אוקיי. אז ככה, אז כמו שאמרנו, אנדור המקראית הייתה כאן, ואם טיפה אנחנו מתארים את הסיטואציה, אז שאול יושב בגלבוע, ובעצם הפלישתים ישבו בנקודה הקודמת שלנו, בשונם. אוקיי? שונם נמצאת מעבר לגבעת המורה. אז מה ששאול עושה, בעצם עוקף את כל הגוש הזה של גבעת המורה ומגיע לכאן, למקום שנמצא מוסתר מאחור הגבעה. הפלישתים צופים לצד צפון, כנראה שהם לא מסתכלים לצד הזה, ולכן שאול יכול להיפגש ממש פה. אם אנחנו היינו שטור, אולי היינו מגיעים לכאן ואומרים, הנה בית עתיק, אולי זה בית בעלת האוב, נכון? אולי בית ספציפי כאן, אפשר אולי היום ליצור מסורת.
מי יבוא לשם? מה זה מי יבוא? חשבת שלשונם יבואו? 140 אמיתיים למקום שהוא קבע? או 800 אוטובוסים בשנה? יהיו לך עכשיו, אתה יכול לעשות את זה, יש כאן עכשיו נכון, בכל אופן, אז אין דור עצמה כאן, אבל למה אני חושב שהשטורי מדבר על אין דור שם בסברסים? אוקיי, אין כל כך, יש שם כפר עתיק, זאת אומרת, הוא היה פעיל עד 48 במבצע, כן, תודה, הוא ניטש, גורש, נכבש, כל אחד שיבחר את הטרמינולוגיה המתאימה לו, ומאז הכפר הזה לא מיושב, וזה כנראה הכפר שהוא מדבר עליו. עכשיו, אני רוצה לפנות לנושא אחר בשם בוכרד מהר ציון. בוכרד מהר ציון היה נזיר דומיניקני שהיה ב-1280 עד 83 בארץ, והוא כתב ספר שמאוד מאוד מזכיר כפתור הפרח, ספר מאוד מקיף. גם הוא סייר כמה שנים בארץ והיה לו מאוד חשוב להודות את המקומות של המקרא, כמובן גם הרבה הברית החדשה, אבל גם הברית הישנה באותה מידה, כי זה חשוב להם, כי זה חלק מהתנ"ך, מהברית החדשה שכולל גם את התנ"ך. והוא כותב ככה על אנדור. על אנדור הוא כותב, שנייה אחת, לא, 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 זה לא בדפים, זה אתמול בערב מצאתי. אוקיי, אז בשביל זה אני צריך לעשות הקדמה קלה. יש לנו בעיה מאוד גדולה עם הנחל שזורם כאן למזרח. הנחל הזה נקרא בימינו נחל תבור. יפה. אבל לא תמיד הוא היה נקרא ככה. דברן השטורי וגם איתמן בוכר, הנחל הזה נקרא נחל קישון. מה? איך קישון? מה הקשר קישון? הרי יש לנו סיפור אחר שמסופר על אליהו הנביא שיורד מהכרמל אל נחל קישון ושוחט את נביא הבעל. אז ברור לנו שזה צריך להיות שם ליד הכרמל, אז איך אתה קורא לזה קישון? אז השטורי אומר לנו, וכן כתוב אצלכם בדפים, כשהוא מדבר על הקישון, יש במקור 10, לדרומו של הר תבור, אוקיי, ביושר כמו שעה, הוא קישון, משם יוצא הנחל. בסדר? מקום בשם קישון, היום תל קישיון, משם נאמר שמתחיל הנחל. מקור אחר, לדרום טבריה כחצי יום בית שאן, ובאמצע הדרך, באמצע הדרך נחל קישון קוראים לו קיסון. זאת אומרת, אם הוא הולך כאן, אם בית שאן שם, טבריה שם, הוא הולך ביניהם, הוא נפגש בירידה של נחל תבור, אגב שאנחנו נגיע אליו בסוף היום, אנחנו נרד מכוכב הירדן ליד נחל תבור, את הנחל הזה הוא ראה והוא קורא לו קישון. ועכשיו אתה שואל את עצמך, איך מסתדר הדברים, איך זה יכול להיות? אז אם אנחנו חוזרים למלחמה של ספרה ודבורה, אוקיי, אז כתוב נחל קישון גרפם. אוקיי, נחל קישון גרפיו, הקטע שנחל קישון שם שאנחנו מכירים לכרמל הוא לא גורף, הוא מאוד רחב, הוא יכול להיות בוצי, הוא יכול להיות לא נוח, אבל לגרוף ממש זה מתאים לנחל תבור שלנו. וחוץ מזה שהמקורות העליונים של הקישון הם הרבה יותר מערביים, רק 5 קילומטר מכאן מתחיל הקישון שהיום אנחנו קוראים לו קישון, זה לא מסדר עם התבור בכלל. אז למה בעצם כולם מזהים את הקישון שם, חוץ מהשם? בסדר, מה הם קוראים לו קישון היום? מסתבר שיש עוד פסוק בתהילים שמאוד מבלבל, שכתוב שם, עשה להם חמדיין, כסיסרא, כיבין, בנחל קישור, נשמדו באנדור, היו דומן לאדמה, אוקיי? נשמדו באנדור, אנדור זה כאן. עכשיו, כולם הבינו שזה מסוכן למלחמת גדעון עם מדיין, אבל אם אנחנו מחברים בעצם את נשמדו באנדור דווקא למלחמה של סיסרא, זה לא עוד מסתדר, אנחנו עכשיו נמצאים ביובלים של נחל קישון, וכאן כנראה התרחש אותו אירוע אולי שקשור לגשמים מאוד חזקים פתאום שכל המרכבות הלכו לעבר זה. עכשיו, מה שאני אומר עכשיו זה גם מה שחשבו בימי הביניים, ועכשיו אני חוזר לבוכרד שמתאר את נחל קישון כך. למרגלותיו המזרחים של התבור יורד אותו נחל קישון אשר בו נלחם ברק נגד סיסרא, ניצח אותו ברדפו. נחל קישון זה אוסף מי גשמים היורדים בערי תבור בחרמון, זה החרמון, אוקיי?
וכן, החרמון או החרמונים יורד לעבר ים הגליל ונכנס אליו ליד מבצר בלואר אשר היה של ההוספטלרים של יוחנן הקדוש. לאוקה אחת, לאוקה זה בערך 4.7 קילומטר, לאוקה אחת מזרחית לארץ הגוב נמצאת העיר אנדו השוכנת על החרמון הקטן. 5.15 קילומטר זה מהלך של... ליג, נכון, אבל... שולחים בשעה, משהו כזה. נכון, אבל התרגום הזה של... שאני מצאתי מדבר על האוקה, אתה צודק, זה ליג, ליג, זה גם משמעות היום. בסדר. לאוקה אחת מזרחית להר תבור נמצאת העיר אנדור השוכנת על החרמון הקטן. אנחנו לא על החרמון הקטן עכשיו, אבל לעומת זאת, אנדור כאן מאוד שוכנת על החרמון הקטן. כאשר חרמוני מנוע הר לעצמו, אלא נראה שלוחה נמשכת מהר חרמון לעבר הר תבור, אליו הוא חובר, ובו נמצאת אנדור, אודותיה נאמר בתהילים נשמדו באנדור. בעיר זאת התגוררה בעלת האוב אשר בנוכחות שאול החייתה את שמואל. אוקיי? במקום אחר הוא אפילו יותר, יותר, יותר ברור, והוא אומר ככה. לכיוון הר הכרמל, זה המקום בערת אליהו הנביא את כהני הבעל בנחל קישון, כמו שכתוב במלכים, הוא מדבר על שם. מרחק קטן משם נשפך להם הגדול נחל קישון. יש לציין שנחל קישון זה, למרות שלכאורה נראה שמדובר בנחל אחד, יש להבין שהוא כפול, מאחר שהוא בעל שני אפיקים, חלקו האחד זורם מזרח על ים הגליל, האחר זורם מערב על ים הגדול. שני אפיקים שונים אלה נוצרים כתוצאה מכך שהר תבור והר חרמון, אשר אינם מרוחקים מרחק ניכר זה מזה, יוצרים שלוחה, כך שנראה כי הם מחוברים למרגלות שני ערים. הגבנון הגדול הוא חלק מהר חרמון שנקרא חרמונים, אותו דובר, ועליו שוכנת העיר אנדור. גבנון זה, כנראה שהוא מדבר על פרשת המים, מונע שמי גשמים שיורדים משני צידי ההר ירדו כולם לכיוון אחד. חלק אחד יורד מזרחה, נכנס לים הגליל, לא רחוק מהעיר בית שאן. בנחל קישון זה נלחם ברק בסיסרא, כמו שכתוב בשופטים. חלקו האחר יורד מערב על הים הגדול. בנחל קישון זה שחט אליהו את כהני הבעל, כמו שנאמר המלכים. לחלק זה הזורם מערב ומתנקזים הרבה מים וכו'. דאבל קישון. ובדיוק. אז כאן אנחנו, כאן הוא בעצם, מבחינתו זה לא מפריע לו שזה שני נחלים שונים. שניהם נחל קישון, זה מזרחי. גם מהוג'ה, הוא נחל מהוג'ה, גם שזורם מזרחה וגם שזורם מערבה. זה נכון, זה נכון. זה בדיוק הדוגמה. מה שאני אמרתי עכשיו זה לא רעיון שלי, זה רעיון של יואל אליצור. יש ספר נהדר שנקרא מקום בפרשה. כל הרעיון הזה והרבה יותר מובע שם. הוא לא מביא לו את בוכרד ואת השטורי הוא מזכיר כבדרך אגב, אבל זה מאוד מסדר את העניינים וגם מאוד מסביר איך האנשים מהביניים התייחסו לנחל קישון ולנקודה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. מאיפה הגיע נחל תבור? כנראה כי... אני חושב שמבחינה מורפולוגית אתה לא יכול לקרוא לנחל עם קו פרשת מים באמצע נחל אחד, אז לא צריכים לקרוא לכל קטע. והיו קטעים שונים של נחלים שאפילו שהם אותו נחל קראו להם אחרת. קל וחומר, אם אחד זורם מערב ואחד זורם מזרחה, צריך למצוא לו שם אחר. זה מה שקראו לו מדינה, אבל הוא לא יוצא בים גליל. לא, נכון, הוא יוצא טיפה מדרום. אגב, במפות, נכון? המפות יש כמו תעלת הימים תמיד, נכון? במפות ימי הביניים, שזה נחל קישון שמחבר, לא צריך לעבוד הרבה, פשוט הוא כבר מחבר בין ים המלח, בין ים תיכון לים כנרת. נכון, הוא לא נפל בדיוק, הוא נפל טיפה מזרחית, אבל... דרומית. סליחה. זהו, אז אנחנו נעשה סיבוב קטן באתר, נראה מה כן רואים כאן, ויש לנו עוד שתי תחנות. תחנה הבאה נמצאת בתוך הכפר טייבה, יש... 30 כפרים טייבה במרחב של המזרח התיכון. אנחנו מתקרבים לכפר טייבה ליד מולדת, בסדר? ואחרי זה נגיע לתחנה האחרונה בכפר דנה. איפה בטייבה? ליד המסגד. ליד המשמעות של טייבה. אני אדבר על זה שם. חפירה מסודרת, לא החפירה, כנראה חפרו פה בקטע, ושאר התל הוא מכוסה בכלל, והבני סיכוי שתחקו טרקטורים.
בערימות על ה... בוא נפנה להקרים. הוא היה של הדרך חד סטרית למעשה. אין דור המקראי פה, בסקר שעשו, יש ממצאים מתקופת המקרא. שם שם, אפשר לצאת משם ככה שאפשר לצאת לכולם? ערבים, אבל דווקא במקרה הזה השימור השם הופיע אצל הצלבנים. הם קוראים למצודה הזו אפרבלה. כן, אפרבלה אולי. אפרבלה אופרה בעצם, זה הזה. וזה מעניין, הרומאים, הביזנטים לא שימרו בכלל את השמות, תמיד שינו אותם, אבל פה השתמר השם. בערבית אפרו זה בשושד, לא? בדיוק, עכשיו, מה בדיוק, מה קרה, למה למעשה אופרה לא השתמרה אצל הערבים? כי בערבית אופרי זה שד, שד שטן כזה, ואז בשביל לעשות טוב, אז הם עושים, קוראים למקום טוב, שזה טייבה. זה מפה זה בא השינוי שם. אז זו המצודה, ואני רוצה לדבר, בוא נגיד ככה, עמיחי ידבר יותר על העניין שבקשר להשתורי, כי באמת גם השתורי אולי לא מזכיר את השם, וזה מעניין למה, אבל אולי ירחיב בנקודה הזו. אני רוצה לדבר על העניינים, על העניין של המצודות הצלבניות. אז אנחנו נמצאים פה באחת המצודות, רחבי העמק עשירה ומלאה במצודות. אז המצודה הכי גבוהה, הכי גדולה בארץ אולי, הנה היא פה לידינו בכוכב הירדן. קאוקב אל הווה, כן, המצודה קונצרטינית, כן, שזו מצודה שהיא כפולה. אבל יש לנו פה, במקום הזה, אפשר ללמוד על העניין של המצודות באמת בצורה יפה. יש פה במרחב הזה כמה וכמה מצודות. עברנו ליד מרחביה, במרחביה הייתה מצודה. באפולה יש מצודה, בבית שאן יש מצודה, בזרעין, בישראל, כן, מצודה נוספת. והמצודה הזו, המצודות האלה הן מסוג קסטרום. קסטרום, שזה בעצם מגדל עוז עם חצר ועם חומה, כן? הקונצרטינית, כמו שבכוכב הירדן, היא מצודה עם כפולה, עם חצר כפולה וחומה כפולה, ואחרי זה החפיר. בבית שאן, מי שרוצה באמת להתרשם מענייני מצודות, אז הוא מוזמן, כי זו המצודה היחידה ששמרה, נשתמרה עד גובה הפתח, ואתם יכולים לראות את המשקולי שם, איפה ששפכו את השמן וזרקו את האבנים, מי שעמד בפתח. עכשיו, מכירים שלושה סוגי מצודות. המצודה הקטנה, שהיא טוריס, מגדל, גם כזו יש פה, והיא פחות מוכרת וכמעט לא מגיעים אליה. מי שברמת צירין, יש את חירבת צירין, יש מצודה כזו של מגדל. תמיד בלימודים שרוצים להביא דוגמה של טוריס, אז מביאים לנו את הדוגמה מסוריה או מקומות אחרים, וכנראה במקום הזה לא היו, אפשר להגיע לשם ולראות. אנחנו לא נגיע, אבל זה יהיה מעניין. זהו, אני אסתפק בזה ואנחנו נעשה את זה זריז. עמיחי? אני מדבר... שלושה מודלים. אז אמרתי, טוריס, קסטרום, אלה מסוג הקסטרום, בקסטרום. והקונצנטרי. כן. ובקסטרום, אם כבר, אז א', באפולה אתם יכולים ללכת ולהתרשם. כולם, הרבה מהם גם נעשו בבנייה משנית. אז לקחו באפולה, אתם יכולים לראות את הבנייה של הקירות, שנלקחו סרקופגים מבית שערים כנראה, וגם במרחבי הזה, ובבית שאן לקחו, בנו את המצודה מאבנים של האמפיתיאטרו. יפה. מה שמיוחד כאן במצודה הזאת ספציפית, יש לכם את התוכנית בדף שחילקתי, במקור, איזה מקור זה? 8-11, בסדר? יש כאן תוכנית קטנה. התוכנית בגדול מדברת על מבנה רבוע, כך רואים רק חצי, בסדר? היה את המבנה הזה כפול 2 לכיוון ההוא, ובעצם אנחנו יכולים לראות בפנים, זאת אומרת, אם זה בעצם אנחנו מסתכלים על חצי מהזה, באמצע היה עמוד מרכזי, וממנו היו יוצאים קשתות מוצלבות, כמו שראינו בחאן אל-אחמר. אוקיי, אז גם כאן, בצורה מאוד יפה, שהצלבנים השתמשו באותה טכניקה, אפשר להיכנס בפנים ולראות את ה...
את הקמרונות, כל הקיר שנמצא בצד הזה הוא קיר חדש, שהפכו את זה למעונות רועים, או הוא לא השתמר. מה שמבחינה היסטורית היה מעניין במצודה הזאת, שהיא קמה עדי גם הספטלרים, כנראה כזה מצודת חוץ לקאוקה בלהווה שהוזכרה, מין איזה משהו לקדם את פני הרעה, ואכן הגיעה הרעה, 1183, סלאח א-דין פושט על המזוזה, בוזז אותה, לא מתיישב בה, אבל היא כבר לא כל כך תפקדה, ו-1187, או ליתר דיוק, טיפה אחרי שנפלה המצודה ההיא, גם המצודה הזאת נעזבה. 89. זה לקח שנה וחצי עד ש... המצודה הזאת כבר... ממש בהתחלת הכיבוש כבר לא תפקדה, אוקיי? המדרגות בפנים זה מביא לקומה שנייה, הן מאוחרות, הן לא היו ככה. יש חרכי ירי בכל אחת מהפאות, זאת הכניסה הראשית, חרכי ירי, תודה. זאת הכניסה הראשית ממנה נכנסו למצודה, וזהו, אין עליה הרבה חומר בספרות ואין עליה יותר מידע, וזו מצודה קטנה ונחמדה שמסתתרת ברחבי הכפר. כנראה שבאמת החומה כאן הייתה גם קשורה, זאת אומרת זה היה חומה אחת באמצע והיה חומה מבפנים, אבל כמו שאתם רואים הרבה אלמנטים נלקחו ולא נשאר ממנה הרבה. הכפר הזה בנו סביב המצודה כפר צלבני, או שהם בנו מצודה בתות באמצע כפר והערבים? הערבים אחרי, לא חושב שהפרבלה היה רק מבצר ולא כפר, בסדר? זה מה שאני מכיר. השטורי, למה השטורי לא מתייחס לזה? הוא לא מתייחס למקום הזה, כי השטורי הוא לא מדריך טיולים. בסדר, הוא לא מתאים לטיולים, הוא בא, כל מקום שיש לו אזכור במקרא או בתלמוד, הוא יגיד אותו. מה שלא, גם אם זה יכול להיות שבזמנה זה היה יותר מרשים, אין לו עניין לחבר מדריך שחור רלוונטי לזמנו. הוא אומר מה שיש אזכורים. אין אזכורים? לא מזכיר. זה מאוד בולט על צירים ראשיים שהוא עובר, מה שיש רלוונטי, מזכיר. מה שלא? לא. לכן כאן זה דוגמה יפה למשהו שעמד בזמנו, אולי קצת חרב, אבל מרשים. אבל גם את קאוקה בלהווה הוא לא מזכיר, למרות שהרבה יותר מרשים. בסדר? אנחנו נתקדם, ננסה את... כן. מה עם אופרה של גדעון, ירובל? זה לא זה? לא, יש זיהוי אחד כאן, יש עוד זיהוי ליד ערק בורין, ליד איתמר, יש מחלוקת במחקר, אבל... לא יודעת במחקר, אבל גדעון הוא פה עם המעיין גדעון, עם התבור, עם המלחמה, עם המדיינים, עם... אז אני מבין שאתה תומך בגרסה הזאת של גדעון, של אופרה הזאת. זה המקום. אוקיי. זה המקום. בסדר. טוב. זהו, אז אנחנו יוצאים עכשיו. תסביר רגע, עם הרמקול. אנחנו יוצאים עכשיו מהמצודה וממשיכים מעלה פה. בדרך הזו אתם תוכלו, הדרך עפר פה ואנחנו מצטעים. בואו נגיד, באזור הזה של הבתים יוצאים לדרך עפר ואז מתחברים לציר הנפט, לאורך ציר הנפט עד לכיוון קאוקה רבה, ודן אנחנו נעצור. יש את השלב של הבזלת המדויקת, שהיא גדולה יבשה יפה. יש שלב אחר, בוא תסתכל שזה יפה. שם בזלות, תראה איזה קשת יפה שתחילה שם. היה כאן, התמוטט. זה מה שקורה קצת בנייה משנית. כל מה שאתה רואה פה זה בנייה משנית, היא תהיה אחת, אתה רואה שעדיה. תוריס פסקן. איך היה פה שני חדרים? מה? הוא אומר שזה היה חדר, עוד חצי לשם. לא, הוא אמר זה חצי מבנה, היה תמונת ראי. לא, הוא אמר שהיה רק עמוד באמצע. עמוד באמצע זה עמוד הזה, שפנה... כל זה זה רבע. עמוד הזה, הוא מחזיק רק את הרבע הזה. רבע! יכול להיות שחזקו אותו באיזשהו שלב, שהתמוטט. איפה? אבל זה... זה קיר אחר כך, זה בנייה משנית, זה לא בנייה כמו היפה הראשונה. טוב, אז אני מקריא מהשטורי הפרחי, איתו התחלנו ואיתו נסיים כאן. בצדך למזרח, מקור 12, למזרח הר תבור, כחצי שעה מקום, קוראים לו היום דנה, ושם ציון ישן, כעין הציונים הישנים, ולדרומו הנחל, וקוראים לבעל אותו ציון דנה אל חכם. וחכם אצלם הוא דיין. אז אמרתי,
שימו לב, אז אמרתי, אין לו מסורת, אין לו כלום. הוא אומר, אז אמרתי, כי שם דן בן יעקב, וקוראים לו כך, על שם דן ידין עמו. והנה תמצא רוב השבטים שהם בכפרים מפוזרים בארץ ישראל, והכפר הוא נקרא על שם אותו שבט הישן שם. אוקיי? זאת אומרת, הוא אומר... איך? לא, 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 זה הקבר של דן. עכשיו, הוא בעצם אומר ככה, הוא אומר לנו שקודם כל, עוד פעם, כמו בשונם, זה סגירה יפה, תודה. כמו בשונם, סגירה יפה, הוא אומר, אני חקרתי והגעתי מהסקנה שכאן מדובר על דן, על דן, בגלל דן השימור השם. עד 48 היה כאן מאחורינו, אתם רואים את הסברסים, כפר דנה, הוא היה ממש על גדת נחל תבור, ולכן זה היה מקום שהייתי מבחינתו. בהמשך יש גם את הכפר אל בירה, והנחל, הוא לא נקרא נחל תבור, שכח תגיד בתחנה קוראת, הוא היה נקרא נחל אל בירה. אוקיי? על שם הכפר בירה שנמצא טיפה בשונם. גם פה, אתה פתח ספר קדמוננו על ספר, על קברי צדיקים, מקורות היסטוריים, השטורי הפרחי. בסדר? גם פה, גם בשונם. אז גם פה, כל הכבוד שמחזיק מעמד עד אז, ובזכותו יש לנו את הקבר וספרי תהילים ונרות והכל. מיכאי, עד לאיפה הוא הגיע צפונה? עד כמה הוא הלך צפונה? עד כמה הוא הלך צפונה, הוא מזכיר את הר בין הבתרים. אז הוא הגיע לחרמון. והוא מזכיר אפילו את אור ההר באזור הגבול של סוריה וטורקיה של היום. סוריה וטורקיה, בסדר? עד שם הוא הגיע ושם זה את אור ההר. הוא הלך על החוף, בתוך סוריה עצמה הוא פחות. בסדר? אני רוצה לסיים עם המקור האחרון שהוא גם אפי אנד לסיפור שאמרנו שיצא עליו על בית שאן. ואז הוא אומר ככה, ומה שרדפתי אחרי זאת החקירה, לא מפני שזיקן יהיה להתברך לשבת בו לבד, אלא שלא למעט גבול נחלתנו ממיעוט ידיעה ומרצון לא להקל במצוותיה. ולאחר זמן מרובה, באו הנה האנשים ההם וחזרו בהם. זאת אומרת, תוך כדי כתיבת הספר, כנראה שזה היה בסט סלר, והגיע לאנשים מסביב, ואמרו, הנה מה טוב, שכנעת אותנו, ובאמת כנראה המשיכו להתיישב בבית שאן, ובכלל הוא אומר, אני, המטרה שלי לא למעט חלקים מארץ ישראל, ואני חושב שזה ראיה מאוד יפה שהספר כאילו עשה את שלו. הוא הצליח את הימי לכתו, אז אני אעביר עכשיו את רשות הדיבור לשימשון לכמה מילות סיכום, ואנחנו... מה עם הקרב אל בירה? הקרב של... איך? אל בירה ווינגייט. אני... תגיד את זה. הוא צריך למצוא. אשתו עוד מעט... אשתורי. אשתורי הפרחי. אתה נצמד לטקסט. מילות סיכום ואנחנו מסיימים כי אנשים פה על הג'אנטים. כן. לא יהיה זמן להשתתף? טוב, באמת נעשה את זה קצת. מולנו התבור, אז לצפון אין דור, כשתי שעות הוא הר תבור, והוא מבנה גבוה וגדול מאוד, בצורתו ככובע הנחושת. תראו באמת כמה זה דומה, איזה תיאור, יכול להיות שהוא עשה את התיאור הזה מפה. והוא לזבולון, שכן כתוב עליו, את תבור מצרנר. למזרח הר תבור כחצי שעה מקום, אוקיי, זה, אבל אני רוצה, בהמשך של הסיור הזה שלו, הוא מגיע לעוד כפרים פה באזור, ואותם אנחנו יכולנו לבקר, אבל הם נמצאים בנחל יששכר, אבל מבחינת הזמן זה בלתי אפשרי. והנה תמצא רוב השבטים שהם בכפרים מפוזרים בארץ ישראל, והכפר ההוא נקרא על שם אותו שבט הישן שם. למזרח, הר תבור בסמוך ודוברת, וקוראים לו דבוריה. למזרחו כשתי שעות, ביושר, חפרים, וקוראים לו כפרה. כפרה זה פה דרומה מאיתנו כשני קילומטר, על גדת נחל יששכר. והוא גבוה מאשר סביביו. אתה באמת מגיע למקום, אתה רואה? סך הכל כל המקום הזה מישורי, אבל כפרה עצמה, הכפר הזה, הוא הרבה יותר גבוה. לדרום חפרים, כחצי שעה הוא יהיה בולעם, וקוראים לה יובלה. מי שיוצא ממולדת לכיוון נחל יששכר, הוא נתקל בכפר הערבי הזה, החירבת יובלה. והוא אלתל, ולפניו נחל, שם עינות מים שאינם נוזלים בקיץ. אז באמת, כאילו המקום הזה יחסי, כאילו הוא קרוב למולדת, הוא גבוה באמת. יש שם מעיין קטן ובחורף זורמים המים, ובקיץ כנראה בגלל הגובה של המטהום, שזה יחסית אזור גבוה, מפסיקים לזרום.
זהו, אנחנו נסתפק בזה, חשבנו לעשות איזשהו לימוד על בית שאן. אתה יכול להגיד מילה על המאגר? זה הספר של בית המדרש. לא, יובל, אתה יכול להגיד מילה על המאגר? הצינור, קודם כל, אנחנו נסענו על ציר הנפט. ציר הנפט שיצא מחיפה והגיע לעיראק עם האג'ים, אג' אחד, אג' שניים, אג' זה בעצם חיפה, כן? חיפה אחד, חיפה שניים, הגיע עד חיפה. עכשיו, לאחרונה, התחילו כמה מפעלי אנרגיה באזור שלנו, אנרגיה שאובה, את השבשבות, תחנות הרוח. עכשיו, עובדים על הקמה של כמה וכמה תחנות כוח שעבדו על גז, וזה צינור הגז שהוא ממש עובר סמוך. כן, זה צינור הגז. הנפט הפך לגז. כן, בדיוק. זה... אבל הוא בא... ויש סיכוי שהם מוכרים את זה גם לירדן. תודה רבה. זה התמחר לירדן. שוב הרצועה שהייתה. אנחנו הולכים פה להיות איזה אזור של אנרגיה, ניצור אנרגיה מכל הבחינות. אנרגיה שאובה, אתם מכירים בגלבוע? מקימים אחד נוסף פה, ברמות ישחן, זהו, הציר הנפט מתקשר לנו, אולי איזה סיכום קטן של הזה, לאחד המפורסמים, המעריץ הגדול של גדעון, אורט וינגד, שפעל פה והגן על הציר הנפט בתקופה של המרד הערבי, פלוגות הלילה. פלוגות הלילה, יחד עם הכוחות העבריים שישבו פה ובעין חרוד ובמקומות, אחד הפעולות הייתה פה לכפר הזה, כפר דנה, שהיו מאלה שפוצצו את צינור הנפט מדי לילה, וגם בכפר הנוסף קאוקה, כל הכפרים האלה יחסית היו עוינים ובאמת לא נשאר מהם. הכפרים שהיו פחות, לא היו עוינים לגמרי, שהם משפחות זועבי, אז הם נשארו במקומם. כל האחרים, כפרה, דנה, אלבירה, כל אלה נטשו ואולי הוברחו לעבר הירדן ולאזור... עכשיו יש פה גם השומר החדש, שם יש שם... כן, השומר החדש זה על ציר ה... הנה, עמית, בבקשה, סיכום אחר. והמאגר? המאגר זה מאגר של מים מושבים? מים מושבים? מאגר הגדול. לא, לא, אלה מאגרי מים... צינורות בצבע אחר. לקראת שבת שלום, אז מחיאות כפיים סוערות. תודה רבה, תודה רבה. היה להעמיד, תמתי אותי. אני סך הכל אכלתי בפלאפל שושנה, נכון? זהבה. בפלאפל זהבה אכלתי איתו אחת בוקר ביולי, הייתי בדרך למעיינות בצפון, איתו יושבתי איתו, אכלנו והכל התבשל שם, דרך השושוקה. וככה, ואז אני חושב שהשילוב הכוחות הזה הוא חשוב, זה כמו השילוב של אבישי ורובן שדה, זאת אומרת, החיבורים האלה הם טובים, הם נכונים, ו... תעקבו מבחינת ההתפתחויות בעמיתים. אנחנו לא מספיקים. גם אני לא, זה בסדר. כנראה האוגדונר של יניב אסור. כן. יש הסגן של בוכיס המלטף. נתן אישור להיכנס כנראה למשלש הגבולות. לחנוכה כל המנרח היג'אזית. בירמוך נכנס בזאת השם. יש תאריך? דייל לוי, המזכיר של קיבוץ די אליהו. יארגן גם מקשורים עם אחת הביקה לרדת לקשרים שמתחת לגשר, שתות הקשרים. מתקדם. ואיך הוא לפרויקט החדש שלכם? גשר מתקדם. ולפרויקט שער הירדן, פרויקט חדש של מפעלים על המים של מהנדסים יהודיים עם פועלים ירדנים. נקבע תאריך. יש תאריך? אם נשלח אליו כבר, תאריך נסתכל ביומן גוגל. מתי המשולש גבולות? משולש גבולות תהיה או ב-17 או ב-13. או ב-13, די... או ב-13 זה... מתי מהפחות? מתי ירמוך? באיזה תאריך? או ב-13 או ב-17. תכף אני אסביר. חברים, סיימנו פה. אנחנו, מי שרוצה להגיע לבית שאן, עדיף שלהמשיך בדרך, ואנחנו יורדים בירידות של תל אביב, לחזור חזרה, ומטייבה להמשיך חזרה. יום שישי, ה-15 לחודש, כבר החומר מוכן את הקודות סיפרתי. סיור מספר 4 באגן לחיש עם רובן ואבישי. יום שישי. אם יש מישהו שתי מקומות לצים לחזור, יש למישהו. בדגש קבורה כל הכבוד של הפלוגה הדתית, כיס פלוג'ה וכדומה. אני משאיר אותם.